תגיד, המילה שלום, מה זה אומר? שלום? כבר שכחתי קצת מה זה. נגיד זה, שנער בן 17, במקום להיות תמים ונאיבי ולחלום על שלום, לא יודע להסביר לך מה זה שלום. זה הבעייתיות של המדינה. רואים שכל כמה שנים אז הערבים או הפלסטינאים לוקחים לנו עוד איזה שטח קטן, ואז עוד איזה 20-30 שנה כבר, הם גם יהיה להם רוב לפי דעתי במדינה כבר. I've been studying the discourse of education for many years, all aspects of it. This is the spread of Arab villages in Israel. You see here, there's nothing. But here you have the Arab villages, but the Arabs, they put them in Jordan. No Arabs. Not stereotypical, not racist, nothing. It's an Arab-less world. كيف بدي احاوره هو يعني قاعد بيضرب فيي وبهيني يعني بسمع واحد جاي مثلا يناقش معك يحكي معك حكي يا اهل اليهود سرقه الاراضي الفلسطينيه طيب هو بيحكي انه في انتهاك لحقوق الانسان انا مثلا من حقي في ارضي وانا بشعر انه تم سرقتها او تم اللي هي اغتصاب ارضي شو بتتمنى نرجع معلم نحس حالنا بسجن انهم اليهود حاشين زي بسجن اوكي אז קודם כל, מההסכמה ששני הנרטיבים נשמעים ומקובלים, הנרטיב הפלסטיני יש לו אותו אחוז כמו הנרטיב הישראלי. הבן אדם אומר שעדיף שלום ושצריך לעשות את זה, אבל כן, כדי פשוט לא לומר, אלא פשוט לגרום לזה בצורה שזה לא יהיה. מה שאנחנו, המבוגרים שלך, לא הצליחו לעשות, אתה תצליח לעשות.